ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הערב כשבח והודיה לקדוש ברוך הוא לשחרור החטופים בריאים ושלמים לקירוב הגאולה במהרה אמן. משפחת מלכה, משפחת סמוכה וכל עם ישראל יזכו לעשות את רצון השם תמיד ולזכות את הרבים. הערב הוא גם לעילוי נשמת הרב ניסים יגן, זכר צדיק לברכה, אליס בת פרלה, חי חיים בן בדריה ואריה בן נורית מרים, ולעילוי נשמת הוריי מנוחתם עדן. אני מאמין שאתם יודעים שעשרת הדיברות נאמרו פעמיים בפרשיות יתרו ובפרשת ואתחנן. למה התורה חזרה פעמיים על עשרת הדיברות? מה שבעת השינויים בין הדיברות הראשונות בפרשת יתרו לדיברות האחרונות? מה בין זכור לשמור? בדיברות הראשונות נאמר זכור, באחרונות נאמר שמור. מה זה? למה זה? למה נאמרה המילה טוב רק בדיברות האחרונות? איך ייתכן שמילה חשובה כזו לא נאמרה בדיברות הראשונות? מדוע גוי ששמר שבת חייב מיתה? ממתי יש איסור לגוי לקיים מצווה? מה העניין של תוספת שבת? אנחנו לפני שבת מקבלים עלינו מצווה דאורייתא של תוספת שבת, מצווה להוסיף מן החול אל הקודש. מה העניין בזה? מדוע בני ישמעאל נחים ביום שישי וצאצאי עשיו ביום ראשון? טוב, שאלות יפות, נכון? עכשיו, עשרת הדיברות, כמו שאמרנו, בשני מקומות, ביתרו ואתחנן. וההבדלים יתורצו תכף לפניכם. עשרת הדיברות בפרשת יתרו היו כתובים על הלוחות הראשונים. עשרת הדיברות בפרשת ואתחנן היו כתובים על הלוחות השניים. הכלי יקר בספר שמות כף פסוק ח' מעריך ומבאר נפלא מה ההבדלים ולמה, וככה הוא אומר, יש שבעה הבדלים. הבדל ראשון, בלוחות ראשונים אמרנו כתוב זכור את יום השבת לקדשו, באחרונים שמור את יום השבת לקדשו. אז זה הבדל ראשון. הבדל שני, בראשונות יש טעם למה שומרים שבת. מה הטעם? כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ללמד אותנו שקדושת השבת נובעת מששת ימי בראשית. אבל באחרונות מה כתוב? טעם אחר. מה כתוב? וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים. למה השינוי?
הבדל שלישי, בראשונות לא נכתבו המילים כאשר ציווך אדוני אלוהיך בדיברות הרביעית והחמישית, בזכור וכיבוד אביהם. לא כתוב כאשר ציווך אדוני אלוהיך, לא כתוב. בלוחות האחרונים כתוב בשמירת שבת ובכיבוד אביהם כאשר ציווך אדוני אלוהיך. למה? הבדל רביעי, בראשונות כתוב בכיבוד אביהם למען יאריכון ימיך, באחרונות הוסיפו לנו עוד למען יאריכון ימיך ולמען ייטב לך. למה? הבדל חמישי, בראשונות נאמר לא תחמוד, באחרונות כתוב לא תתאווה. למה? הבדל שישי, בראשונות כתוב לא תענה ורעך עד שקר, באחרונות כתוב עד שב. למה? הבדל שביעי, בחמשת הדיברות האחרונות אין וו החיבור, כתוב לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, אבל באחרונות מופיע וו החיבור ארבע פעמים, ולא תנאף, ולא תגנוב, ולא תענה ורעך, ולא תחמוד. למה? מי שמביא לי תירוץ על כל השבעה האלה מקבל עכשיו 1,000 שקל. אלפיים. שלוש אלף. אני משלם. איי, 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 כמה שנים אתם קוראים עשרת הדיברות? וואי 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 וואי, ואף פעם לא עמדתם על ההבדלים ולא בדקתם ולא בחנתם ולא אכפת לכם ככה. טוב, תשמעו, הכלי יקר מסביר לנו דברים שאתם תצאו מפה מאושרים, אבל אתם צריכים לחזור על השיעור עוד פעם. למה אתם תשכחו אחר כך? את הכל זה לא שווה. קלטת יש, כן. שיעור חוזר. ובכן, הדיברות הראשונות כידוע נאמרו בכל רעש גדול, והיה קולו של הקדוש ברוך הוא הולך מסוף העולם ועד סופו. למה היה צריך? אם מעמד הר סיני היה בשביל היהודים, מספיק שקולו של הקדוש ברוך הוא היה מגיע עד סוף מחנה היהודים, ודאי. למה צריך שכל העולם ישמע את עשרת הדיברות? כיוון שהדיברות הללו נועדו לכולם, גם לגויים בכל קצוות תבל. הדיברות, הרי הקדוש ברוך הוא חיזר על כל האומות, אם הם רוצים לקבל לפנינו, הם סרבו, אבל הקדוש ברוך הוא שמיע לכולם. בילקוט שמעוני, פרשת וזאת הברכה, בתת קנה, כתוב שהשם חיזר על כל אומה ולשון, שאל, רוצים לקבל את התורה? וסרבו. עשיו, לא תרצח. ישמעאל, לא תגנוב. היום תפסו גנב ערבי, גנב אמבולנס. כן?
אמון ומואב לא הסכימו בגלל לא תנאף. אם כן, מוכח שכולם שמעו את עשרת הדיברות ויכלו לקבל את התורה כמו ישראל. ובאמת, באמת, היו כמה שכן רצו. מאומות העולם, היו כמה שכן רצו. הרוב של כל האומות לא רצו. והבודדים האלה שכן רצו, הם לא יכלו לפרוש מהעמים שלהם פתאום לקום וללכת. אבל הרצון הפנימי שלהם נשאר. מה הם הרוויחו מזה? אלה הגרים שמתגיירים מאז ועד היום. אלה הגרים גרי הצדק. אלה. נכון הדבר שהדיברות נאמרו בעיקר עבור ישראל. שנאמר, אנוכי אדוני אלוהיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. את מי הוציא? אותנו. אבל בעצם שהם נאמרו בקול גדול, והעולם עמד מלכת, כידוע ציפור לא צייץ, שור לא געה, כל העולם היה דממה, שלא יגידו שיש עוד כוח בעולם, חוץ מהקדוש ברוך הוא. אין עוד מלבדו. וכולם שמעו את דבר השם. אז זה ראיה עצומה שכל מי שרצה, כמו שאומרים, לקפוץ על העגלה, יכול היה. דרך משל, יצחק אבינו ציווה את יעקב לא לקחת אישה מבנות כנען. מה כתוב? מיד אחרי זה, ביר עשיו, כי רעות בנות כנען בעיני יצחק אביו, אז הלך לשאת מבנות ישמעאל. רואים שהוא קפץ על העגלה? יצחק מזהיר את יעקב, מי שומע? עשיו. וגם הוא מחליט לא לקחת מבנות כנען. מכל מקום הוא השכיל והבין שדעתו של אביו אינה נוחה מבנות כנען, ולכן כדי למצוא חן בעיניו, אז הוא קפץ על העגלה והחליט שהוא לא לוקח. כך ממש כל אומות העולם יכלו לעשות את רצון הבורא ולשמוע בקולו. ולכן נאמרו עשרת הדיברות בקול רם ובפרסום. אתם יודעים, ב-United States of America, בכל מוסד ובכל בית ספר ובכל יוניברסיטי, יש את עשרת הדיברות תלוי בכל כיתה. בישראל אין. אצל הגויים יש, אצל עשיו יש. עשיו שם את עשרת הדיברות. לא שהוא מקיים, אבל הוא שם. קפצו על העגלה אחר כך. לכן, עכשיו אנחנו מבינים מפני מה ישראל שמעו בדווקא את הגרסה הראשונה. אמרנו שיש הבדלים בין הלוחות הראשונים לשניים. אז הייתה גרסה א' והייתה גרסה ב'. והשינויים הם בהתאם. זאת אומרת, בראשונות נאמר, זכור את יום השבת. למה? כי אי אפשר לומר לגוי, שמור את יום השבת. למה אי אפשר להגיד לו שמור את יום השבת? כי גוי ששומר שבת חייב מיתה. אז איך השם יכריז בעשרת הדיברות הראשונות כשהוא רוצה שגם הגויים יקיימו
את עשרת הדיברות, איך הוא יכול להגיד להם שמור בשביל להרוג אותם? אז הוא לא אומר שמור, הוא אומר זכור. מה אתה צריך לזכור? כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. תזכור, תדע מי ברא את העולם. ומלבד זה, בלשון זכירה, נאמר רק הטעם, כי ששת ימים עשה. כי זה מתאים לכולם, כולם צריכים לדעת. שהשם ברא את העולם בשישה ימים, ובשביעי שבת. זה אמונה פשוטה שכל העולם חייב להכיר ולדעת. אבל בדיברות האחרונות, הם נאמרו בחשאי. זה לא היה בפרסום גדול, כמו במעמד הר סיני הראשון. משה הוריד את הלוחות. לעם ישראל, אלה כבר היו הלוחות השניים מיועדים רק לישראל. כי ברגע שאומות העולם לא הסכימו לקבל, נגמר הסיפור שלהם. ישראל חטאו בעגל, בסדר, נשתברו הלוחות הראשונים. אבל אחר כך התפלל משה רבנו, והשיג את המחילה מהקדוש ברוך הוא, ואז הוא אמר לו, פסול לך את הלוחות השניים, ואז הוא נתן לנו את עשרת הדיברות בגרסה השנייה. אז למי היא כבר מיועדת? רק לנו. לכן, פה כבר יכול להיות שמור. שמור. כי עם ישראל חייבים לשמור את השבת. ולכן, גם השתנה שמה. לא כי ששת ימים, אלא כי עבד היית, אתה ישראל, כי עבד היית במצרים, כי זה ממוקד, היית עבד, יכולת לשמור מה שאתה רוצה, יכולת לשמוע בקולי, היית תחת פרעו, פרעו גזר עליכם גזרות, הייתם עבדים, אני הוצאתי אתכם. אז עכשיו אני מבקש, שמור, כי עבד היית, ועכשיו, כי לי בני ישראל עבדים, עבדיהם. בדברים האלה נאמר מפורש בפסיקתא רבתי, שזכור נאמר גם לאומות העולם, אבל שמור ציווי פרטי לעם ישראל. רמז לזה, תראו זה יופי. זכור, כותבים את זה בכתב חסר, בלי וב. זכור, זכור. מה זה? אותיות, זן, כף, רש. מה סופי תיבות? זן, כף, רש. מה סופי תיבות? נפש, נפש, נפש. שמור, כתב חסר, בלי וב. שמור. שין, מם, רש. מה סופי תיבות? מה? עוד פעם. שמור. שין, מם, רש. נשם. מה זה נשם? נשמה. זכור זה נפש. שמור, נשמה. הגויים יש להם רק נפש. לעם ישראל יש נשמה. כשאנחנו עושים שמור, זה בגלל שאנחנו, יש לנו נשמה. המקור שלנו בהרבה יותר גבוה ממקום של אומות העולם. זכור נאמר גם לאומות העולם, להם יש נפש בלבד. ושמור נאמר רק לעם ישראל, כי רק אנחנו זכינו לנשמה גבוהה. בעוד אנחנו גם בשבת זוכים לנשמה יתרה. רק ישראל יכולים לזכות לנשמה יתרה בזכות השמור. ולכן רק בדיברות האחרונות נאמר,
כאשר ציווך אדוני אלוהיך. למה בדיברות הראשונות לא כתוב? למה בשניות כן כתוב? אמרנו שהשניות זה אלינו, נכון? כי כאשר ציווך, איפה הוא ציווה אותנו על השבת? במראה, לפני מעמד הר סיני. נצטווינו כבר על השבת במראה. לא רק שבת, גם כיבוד אביהם נצטווינו במראה. לכן בשתי המצוות האלה כתוב, כאשר ציווך אדוני אלוהיך, כי הלוחות השניים הם לנו. ואם זה היה כתוב בראשונים, איך זה שייך לאומות העולם? איפה הוא ציווה אותם? הוא לא ציווה אותם. וממילא נבין היטב למה בדיברות הראשונות כתוב, למען יאריכון ימיך, שזה שכר על כיבוד אב ואם. ובמסכת קידושין דף מ' מפורש שזה שכר שניתן כבר בעולם הזה. זאת אומרת, אם אדם מכבד את ההורים שלו, ממש מאריכים לו את הימים. אחד מההסברים זה אדם שמכבד את ההורים, הוא צריך להשקיע זמן. ההורים בקשים, צריך לעשות, ההורים בקשים, צריך לעשות מה שמותר, לא עבירות חס ושלום. אז אתה מבזבז, וכשהם מתבגרים, עוד יותר אתה צריך לטפל בהם והכל, לא לזרוק אותם בבית אבות בלי תעודת זהות. לא, צריך לטפל. אז מה אתה אומר? אני מפסיד את החיים שלי בשביל שהם יאריכו ימים. ואני מבזבז את החיים, במקום שאני אחיה, אני מבזבז. אומרים לו, לא, לא, אל תפחד. יאריכו ימיך. מה שאתה משקיע בהם אתה לא תפסיד. אני אעריך לך את הימים, אל תדאג. טפל בהם אבל, טפל. וואי וואי וואי. אז זה נכון גם לגויים. זה נכון גם לגויים. אבל בדיברות האחרונות יש לנו עוד תוספת. מה התוספת? ולמען ייטב לך. בגמרא מדובר שזה על שכר לעולם הבא. לגויים זה רק בעולם הזה. ליהודים שקיבלו את התורה באופן אישי בלוחות השניים, אז יש תוספת שגם מגיע לנו שכר לא רק בעולם הזה לאריך ימים, אלא גם חיי עולם הבא. ממילא אנחנו רואים שיש שינוי, כשזה לגויים אז הם מקבלים שכר רק פה, כשזה שייך אלינו שני מקומות, עולם הזה ועולם הבא. עכשיו נבין גם מה זה הציווי לא תחמוד בדיברות הראשונות. האבן עזרא אומר שהאיסור הוא כשחומד לא תחמוד, זה לא תחמוד עם גזלה. חומד וגוזל. אחרי שהוא חומד במשהו, הוא גם גוזל אותו. זה שייך באומות העולם. אומות העולם כשחומדים משהו, גוזלים אותו, לוקחים אותו. אבל בלוחות השניות נאמר לא תתאווה, שזה שייך רק ללב. לא תתאווה זה בלב, תעבוד זה בלב. תאווה היא ממידות הלב, ולכן נושך לצוות עליה רק לעם ישראל. רק לעם ישראל, כי הם בדרגה מאוד גבוהה, והם יכולים באמת בלב למנוע את התאוות. ממילא מובנים השינויים בין הלוחות. בדיברות הראשונות נאמר עת שקר. שכן האיסור לא להעיד עדות שקר, ולכן מצווים כל העולם לא לסלף את הדין. בדיברות האחרונות
נאמר על ישראל לא להעיד עד שווא. מה זה עד שווא? זה לא שקר גמור, אלא זה שינוי חלקי. ככה מסביב, לא בדיוק אומר את האמת. ככה. וזה נאסר עלינו, כי אנחנו ברמה הרבה יותר גבוהה. וזה מתאים לעם ישראל. ועוד פרט אחד, אמרנו בדיברות הראשונות כתוב, לא תרצח, לא תגנוב, לא תנאף, בלי בב. בדיברות האחרונות עם בב. למה? כי עם ישראל לא מספיק להם רק לא תגנוב, לא. אלא ולא. מה זה ולא? ולא זה גם דברים שהם דומים. גם אסור לנו. היהודים הם מצווים גם ולא. וזה בב התוספת. ולא. מה למשל? לא תרצח. מה יש עוד חוץ מ-ולא תרצח? מה זה ו? אם אתה אומר לשון הרע על מישהו, אתה שופך דמים. אז זה גם כן נכלל ב-לא תרצח. אצל הגוי לא תרצח זה ממש. אבל לשון הרע לא. אצלנו כן. אז זאת אומרת, אצלנו יש תוספות, אבל בא להגיד שלא תחשוב שזה רק זה. אלא יש לזה עוד. אבי זרי הוא. זה מצטרף עוד. יופי. עכשיו אנחנו הבנו בינתיים את מה שיש ולמה יש שינויים. כי בפעם הראשונה זה היה בשביל הגויים. לכן נאמר בהתאם לגויים. ואחר כך שקיבלנו לוחות שניים שהיה מיועד רק לנו, אז שם נאמר מה ששייך אלינו. עכשיו במסכת בבא קמא דף נון דלת מדגישים דבר פלא. ריבותינו שואלים, למה לא נאמרה המילה טוב בדיברות הראשונות? בדיברות האחרון נאמר, למען ייטב לך. שומעים את המילה טוב, ייטב לך. וזה השכר על כיבוד אביהם. איך יכול להיות שמילה חשובה כזו נעדרת מהדיברות הראשונות? הגמרא אומרת שישמיטו את המילה הזו בכוונה, כיוון שהשם יתברך ידע שסופן להישבר מהלוחות הראשונים. הוא ידע שהם עתידים להישבר. ואם הם ישברו, חס ושלום תיפסק הטובה, כי נשברו. ומעתה מרשה והחתם סופר השלימו את הדברים של הכלי יקר באופן נפלא. מה הם אומרים? במסכת קידושין התבאר שהשכר למען יאריכון ימיך, אמרנו הוא שכר של אריכות ימים בעולם הזה. לכן נאמר בראשונות, כי זה שכר שמתאים גם לאומות העולם. בלוחות השניות נאמר תוספת למען ייטב לך, זה שכר עתידי לעולם הבא, ולכן נמנע מלכתוב בלוחות הראשונות שלא נטעה ונחשוב שמשעה שהם נשברו הפסדנו את השכר הטוב לעולם הבא. אז לכן לא נכתב שם בכלל. בשביל שבפעם השנייה נראה שמגיע לנו שכר על כיבוד אביהם גם בעולם הבא. והמהר"ל מפראג זכר צדיק ברכה מוסיף לנו אור גדול. הוא אומר המילה טוב היא נאמרת תמיד בדבר שהמציאות שלו קיימת לעולם בעד. למשל, כל מה שנאמר בבראשית, וירא השם כי טוב. וירא השם כי טוב. כל מקום שכתוב טוב קיים לעולם. בלוחות הראשונים, מחמת גודל חשיבותם, למה הם היו חשובות? כי הם היו מעשי האלוהים. הוא עשה את הלוחות.
משה קיבל את הלוחות מלמעלה, הוא לא הביא אותם מלמטה. אז הם היו מעשי האלוהים, והמכתב, מכתב אלוהים, הוא חרוט על הלוחות. אז הם לא היו באמת ראויים לעולם הזה. הם היו ראויים למלאכים בלבד. וגם כשניתנו לעם ישראל, זה רק שהם היו במדרגה של מלאך. אנחנו היום בדרגה של מלאך. איך יכול להיות? מה מלאך? הרב שטיינמן, זכר צדיק ברוך, היה מתפעל מאוד. איך יכול להיות דבר כזה? שכל עם ישראל, ויחן שם ישראל נגד ההר, בלב אחד, כולם מסכימים. עכשיו אני אגיד משהו פה, כמה אנחנו ציבור קטן, כולם יסכימו לכל דבר, אין דבר כזה, זה יגיד ככה, וזה יגיד ככה, וזה יגיד מה פתאום, וזה יגיד לא יכול להיות, וזה יגיד ככה. שני יהודים, שלוש דעות, נכון? איך יכול להיות מיליונים? כולם הסכימו, זה מלאכים. המלאכים אין בהם תחרות ואין בהם קנאה ואין בהם כלום. איך עם שלם, שלם מיליונים בלי יוצא מן הכלל, אחד, אחד לא חשב אחרת מהשני, כולם אמרו נעשה ונשמע, זה מלאכים. היינו בדרגה של מלאכים. אני אמרתי אלוהים אתם ובני עליון כולכם. אכן, כאדם תמותון. ברגע שעשיתם את העגל, קודם לא הייתם צריכים למות. הגעתם לדרגה של מלאכים, לא מתים. אבל עשיתם את העגל, עכשיו תחזרו למות כמו האדם הראשון שחטא. אכן, כאדם תמותון. אז היינו כמו מלאכים ממש. וכשחטאו בעגל, ירדו ממדרגתם, ונשברו הלוחות הטהורים. ולכן לא נאמר בהם המילה טוב, כי אין לה קיום. ואמרנו שטוב זה תמיד דבר שקיים. ללמד שהלוחות הללו לא התאימו למדרגת עם ישראל האמיתית, ולא פסקה טובה לגמרי, אלא עם ישראל הפסידו את המדרגה של מלאך. בלוחות השניים זכינו למדרגה של טוב שמתאימה לעם ישראל, כי הם היו מעשה ידי משה. הראשונות מעשה השם. אבל לא היינו במדרגה של מלאך להישאר, לכן לא נכנס המילה טוב, כי לא יהיה לה קיום. לא היינו במדרגה מתאימה. אבל אחר כך שכתוב טוב, זה בהתאם למדרגה של לוחות שנכתבו על ידי משה. ולכן בלוחות השניים יש את המילה טוב. מעתה תקשיבו, שלוש דיברות ראשונות, אין שום שינוי. אנוכי, לא יהיה לך אלוהים אחרים, ולא תישא את שם השם. שלוש דיברות ראשונות, אין שינוי. כתוביות בשתי הלוחות, הראשונות והאחרונות אותו דבר. מתי מתחילים השינויים? מהדיברה הרביעית, זכור או שמור את יום השבת לקדשו. עכשיו יש להעמיק מפני מה השינויים מתחילים דווקא מהדיברה הרביעית, שזה זכירת ושמירת השבת. ועוד יותר יש להבין מדוע שבת מצווה יחידה שאסור לגוי לעשות. יש עוד אחד, אסור לו ללמוד תורה, אותו דבר. אז למה? מהי הסיבה גוי ששמר שבת חייב מיתה? עומק העניין יתבאר אם נעמיק ונתבונן מה החובה של קידוש של יום שבת. חכמים אמרו במסכת פסחים קוף יוד,
הפסוק אומר, זכור את יום השבת לקדשו. לומדים שיש חובה לעשות קידוש על היין. למה צריך יין? נאמר בשיר השירים, נזכירה דודך מיין. לומדים שזכירה, נזכירה, הולך עם יין. נזכירה דודך מיין. הרמב"ן מוסיף שהחובה לעשות קידוש נלמדת מהמילה לקדשו. ממילא בפסוק עצמו מוזכר חובה לקדש וגם יין. איך? זכור. איך זוכרים? עם יין אמרנו. נזכיר הדודך מיין. איפה מזכירים? עם יין. זכור זה יין. את יום השבת לקדשו זה קידוש. אז הנה, מצווה עלינו לקדש על היין, ובזה אנחנו מקיימים מצוות זכירה. התוספות והרמב״ם הפרידו בין שני הדברים ואומרים, באמת חובת הקידוש בשבת היא מן התורה, אבל היין זה מדרבנן. כך פסקו המגן אברהם והתז ועוד פוסקים. אז מדוע רבנן הוסיפו יין לקידוש? מבאר השבט מיהודה שני טעמים. טעם ראשון, בשבת צריך לשכוח מכל הצרות, מכל הטרדות שהיו לכם במשך השבוע. לכן זוכרו על היין, שהיין משמח לב אנוש, וכל איש מישראל מתחזק בביטחון בשם יתברך, שברא עולם ומלואו, והכל הכל התהפך לטובה. דבר שני, אמרו חכמים זיכרונם וברכה, שעץ הדעת היה גפן. ולכן אנחנו עמלים שישה ימים בזיעת אפיך, שזה הכללה על החטא שנעשה בגפן. מעתה בשבת לא עובדים, אין בזיעת אפיך. באה שבת, באה מנוחה. עכשיו אפשר לקחת את הגפן. לא הגפן שגרם לבזיעת אפיך. עכשיו אנחנו לוקחים את הגפן שמשמח לבב אנוש ומקדשים עליו. נוסח הקידוש מחולק לשלוש. לא תאמינו עכשיו מה שתשמעו. לא תאמינו. מה זה לשלוש? בהתחלה אומרים, יום השישי ויכולו שומעים אורז חול סבום. נכון? אחר כך אומרים, ברי פרי הג'ופן. נכון? ואחר כך מה? ברכת הקידוש. מגדש השבת. נכון? גם אתם אומרים ככה, נכון? יופי. לכאורה, היינו יכולים רק לברך על הגפן. ובברכת הגפן היינו מקיימים את המצווה זכור, זוכרהו על היין, ובברכת הקידוש, מקדש השבת, היינו מקיימים לקדשו. למה תקנו להגיד גם ביחולו? למה צריך להגיד ביחולו? התוספות חידשו שבאמת העיקר של אמירת ויחולו נצרכת דווקא בתפילת ערבית של שבת. קודם כל ביחולו זה עדות. לכן אומרים את זה בעמידה. כי עדים מעידים בעמידה. מה אנחנו מעידים? שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים בשביעי שבת, וישבות ביום השביעי, ויברך השם את יום השביעי. אנחנו מעידים שהקדוש ברוך הוא ברא את השבת, את העולם בשישה ימים, ושבת בשביעי.
אבל זה היה צריך בתפילה, תפילת ערבית. למה אמרו חכמים במסכת שבת קוביותת, כל האומר ויחולו בתפילה, מעלה עליו הכתוב כאילו נעשה שותף במעשה בראשית. ומה הטעם שצריך לומר גם בייחול ובקידוש? כדי להוציא את בניו ובני ביתו ידי חובה. וכך פסק השולחן ערוך בסימן רש סמך ח'. והרעבייה בשבת קופצה דכבה מביא מדרש שהוא מביא טעם על פי הסוד. יש עניין גדול לומר ויחולו שלוש פעמים. אנחנו אומרים קודם כל בתפילת הלחש, כשאנחנו מתפלים ערבית של שבת, אומרים ויחולו. לפני שחוזר השליח ציבור אנחנו אומרים ויחולו, ובקידוש אנחנו אומרים עוד פעם ויחולו, שלוש פעמים. למה? כי מחילת עוונות באה רק לאחר בקשת מחילה שלוש פעמים. ועוד פירוש בספר שבילי פנחס, המגן אברהם מביא את דברי הזוהר הקדוש והארי זיכרונו לחיי העולם הבא בשער הכוונות, שיש בקידוש בדיוק 70 תיבות. וויחולו יש 35 תיבות מילים, בברכת הקידוש יש 35 תיבות. מה זה אומר? הרמז הצפון באמירת ויחולו בברכת הקידוש, מה הרמז? ומה מסתתר במניין של 35 ו-35? בספר בני יששכר הביא דברי המגלה עמוקות, אחד מגדולי ישראל, שהוא מגלה לנו דבר נפלא. כמה אומות יש בעולם? 70 אומות. 35 מהם הם תחת השר של עשיו, ו-35 מהם הם תחת שליטת ישמעאל. עם ישראל נמצאים בתווך ככבשה בין 70 זאבים. לכן נאמר בברית בין הבתרים, ויקח לו את כל אלה, ויוותר אותם בתווך. אלה, א', זה שרו של עשיו, השר של עשיו. ולמד ה' של אלה, זה ה-35 אומות שתחת פיקודו. כך יש גם 35 אומות תחת פיקודו של ישמעאל. ועם ישראל הם הציפור שבתווך, שעליה נאמר ואת הציפור לא ותר, לא חתך אותה. זה מה שאנחנו אומרים בתהילים. דוד מלכנו אומר ככה, אין לב הרכב ואין לב הסוסים, ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר. אלה זה ברכב ישמעאל, א' זה השר שלהם, ולמד ה' זה הם, 35 אומות. ואלה, א' השר שלהם, ולמד ה' זה 35, בסוסים זה עשיו. ואנחנו, אנחנו בשם השם נזכיר. לא רכב, ולא סוסים, ולא F-35, ולא טנקים, ולא שום דבר. אנחנו מספיק לנו בשם השם נזכיר. איך ניצחו מרדכי ואסתר את הומון, את איראן של חמינאי,
איך ניצחו אותם? איך? היה להם טנקים? היה מטוסים? לא! הם שלטו ב-147 מדינות! חצי עולם! איך ניצחו אותם? בשם השם נזכיר. עשו תשובה, צמו 72 שעות, התפללו לקדוש ברוך הוא, והוא טיפל בכל, הפך את הכל, הפך את הראש של אחשוורוש, ווייזה לו אז המן על העץ אשר הכין למרדכי. ככה צריך. אתם רוצים לראות את חמינאי ככה? מדנדל. זה תלוי אם אנחנו בשם השם נזכיר. עכשיו, לפי זה אנחנו נבין למה בני ישמעאל נחים ביום שישי, ולמה בני עשיו ביום ראשון. ישמעאל הם חסד שבקליפה, חסד תמיד זה בצד ימין, וכמו שיום שישי הוא מצד ימין של שבת, יום ראשון הוא מצד שמאל של שבת. אז הישמעאלים הם מצד ימין, והישמעאלים הם גבורה שבקליפה משמאל ישראל. כתוב, והוסר הסוטון מלפוננו ומאחרנו, אלו ישמעאל ועשיו. בסדר? עכשיו נבין למה צריך תוספת שבת. למה צריך תוספת שבת? אמרו חכמים זיכרונם לברכה במחילתא, נצטווינו להוסיף לפנים ולאחור. זכור זה להקדים את כניסת השבת, שמור זה לאחר את יציאת השבת. מצוות תוספת שבת זה על חשבון יום שישי של ישמעאל, ויציאת השבת זה על חשבון עשיו. אנחנו מכניסים את הקדושה על חשבונם לימים שלהם. פישטייסט? גוט. עכשיו אור גדול. חכמים זיכרונם וברכה ציוו אותנו לקדש על מה? על היין. כמה זה גימטריה יין? 70. כנגד 70 האומות. לכן תקנו לנו בברכת הקידוש שני חלקים. ויחולו, כמה תיבות יש? 35. זה כנגד האומות של ישמעאל. באמצע, זה ברכת הקידוש שלנו. ואחר כך, ברכת הקידוש, לא הברכה שאני אמרתי, סליחה. ברכת הקידוש כמה? 35, כנגד אומות של עשיו. רק בזכות שמירת השבת, שהיא בתווך, בין שישי ישמעאל לראשון עשיו, אנחנו זוכים לנצל מ-70 אומות העולם. זכות השבת שומרת עלינו. לכן אנחנו אומרים קודם ויחולו 35 תיבות כנגד ישמעאל, בסוף אנחנו אומרים 35 תיבות כנגד עשיו, ובאמצע מה אנחנו מברכים? על הגפן, על היין שהוא כנגד השבעים. עכשיו מה אנחנו אומרים במזמור שיר ליום השבת? כי הנה אויביך אדוני, כי הנה אויביך יובדו. נכון אנחנו אומרים ככה במזמור שיר? כי הנה אויביך זה ישמעאל, כי הנה אויביך השני זה עשיו. שני אויבים נזכרים, עשיו וישמעאל, ושניהם עובדים בזכות שמירת שבת. כמו שכתוב במסכת שבת קופיות ח', אלמלא שמרו ישראל שבת ראשונה לא שלטה בהן אומה ולשון.
אם עם ישראל היו שומרים את השבת הראשונה, לא היו שום אומות העולם יכולים לשלוט בישראל. ואלמלא משמרים היום ישראל שתי שבתות כלקטן, מיד נגלים. למה? שבת זה בגימטריה זרזיר ועורב. וכן דרשו ריבותינו במסכת בבא קמא צדיק ב', כתוב, וילך עשיו אל ישמעאל. מה אמרו חכמים? לא לחינם הלך זרזיר אצל העורב. מי זה הזרזיר? ישמעאל. מי זה העורב? עשיו. למה? מפני שהוא מינו, שניהם עופות טמאים. לא הלך זרזיר אצל עורב. כל אלה האויבים שלנו, אתם רואים היום? מה הם רוצים? אומרים פורש, להשמיד את היהודים. עד 2040, האיראני אמר, מחסלים את היהודים. ועשיו, כאילו הוא אוהב אותנו, כמו הכיבוד הבאים של עשיו, כאילו הוא אוהב את אבא שלו וזה וזה, כאילו ביידן אוהב אותנו וקמל הארץ, כאילו. והם שולחים לפה משחטות וכל מיני דברים וזה. למה? חיבוק דוב. הנה, אני עוזר לך. לכן תפסיק את המלחמה בעזה. תפסיק, די. הרגת מספיק, די. אף פעם הם לא נתנו לנו לנצח. לא בלבנון הראשונה. אם אתם זוכרים את ההיא, קונדוליסה רייס, שהייתה עם אובמה, והם אמרו לנו להפסיק. וכל פעם הם מתערבים, לא נותנים לנו לנצח. למה? שיהיה להם שליטה עלינו. אתם חושבים שהם נותנים לנו מיליארדים בחינם? הם קושרים אותנו עם שרשרת לעץ כמו כלב. והם מאכילים אותנו מתי שהם רוצים. אתם רוצים חימוש? לא, תשמעו לנו. אם אתם לא שומעים, לא תקבלו. אמברגו, כמו שעשה לנו קיסינג'ר. ביום הכיפורים, תמיד עשיו שולט ביעקב. למה הוא שולט? בגלל שהקול של התורה שלנו חלש, השבת שלנו חלשה, אז לכן יש להם שליטה עלינו. אחד אומר, אני רוצה להרוג אתכם, ישמעאל. השני כאילו מחבק אותנו, דואג לנו, ידידה שלנו, ומוכרים אותנו בלירה. זה לא יומן כי סופר. אבל יש עצה. אנחנו בשם השם נזכיר. אם אנחנו נעשה מה שאנחנו לומדים פה, אז אנחנו ננצח בלי הרבה בלגן. הנה, הפציצו ישראל בחודיידה, בתימון, הלכו לחותים. כן? ושם הפציצו והיה הרבה אש ובלגן ובלגן. נכון? כל הכבוד. הגיעו 2,000 קילומטר, ועשו וראו להם, אתם רואים? הבנתם? שבועיים אחרי זה מה עשה הקדוש ברוך הוא? מי צריך אתכם? הוריד להם שם גשף, שיטפון, עשה להם נהרות של מים, שיטפון גדול, וכל המוקשים ששמו החוטים צפו והתפוצצו עליהם, והם מתו. מתים אנשים, ממה? בלי מטוסים, בלי סוללות, בלי שום דבר, עם טיפות של מים, טיפות ועוד טיפות ועוד טיפות ועוד טיפות, שטף אותם, וחודיידה, נהרות, עם פסוסים, יפה? הנה הקדוש ברוך הוא מוכיח, השם אלוהים לא חם, ואתם תחרישון, יפה. אם היינו שומעים לו, היינו רואים כמו בעשרת המכות. וזה מה שעתיד להיות בסוף. כי ימי מצרים הראינו נפלאות. אתם רוצים לראות? תשמעו לקדוש ברוך הוא ותראו. טוב, אז עכשיו אמרנו שויכולו זה 35 תיבות. וזה אומרים בתחילת הקידוש כנגד ישמעאל.
ובברכה של הקידוש עצמה, גם 35 תיבות, כנגד עשיו. ובתווך, אנחנו אומרים את ברכת הגפן, לחצוץ ביניהם, ובאמצעות היין, שהוא 70, אנחנו גוברים על 70 אומות העולם. עכשיו תדעו שאתם מחזיקים את הכוס, ואומרים את הקידוש, תבינו מה אתם עושים. אתם מחסלים אותם, שלא יוכלו עלינו. אם כולנו נעשה כמו שצריך עם הכוונות האלה, יא חביבי, יא חודיידה, הקדוש ברוך הוא, ברזל בברזל יוחד. מעתה מבאר, החתם סופר, מפני מה גוי ששמר שבת חייב מיתה? הטעם הוא משום שאמרו בגמרא, לגוי יש ציווי לעבוד, שנאמר, יום בלילה לא ישבוטו. אין לו שום היתר להתבטל ממלאכה. כמו שפוסק הרמב״ם בהלכות מלאכים י"ט, שאסור לגוי לחדש דת לעצמו. זה שהם עושים להם דת, חריט על חשבון התורה שלנו ברית חדשה, כאילו שלנו ישנה, והם הברית החדשה, אסור להם לחדש דת. ואסור להם לברוא כאילו יום שבתון. אסור. למה? השם יתברך פסק ממלאכה ביום השבת, והוא ציווה לכל העולם לעבוד. יום ולילה לא ישבוטו, וכולם משועבדים לזה. כי אדם לעמל יולד. אדם נולד בשביל לעמול. אבל רק עם ישראל, רק עם ישראל, שהם יצאו ממצרים לחירות עולם, הם בלבד יצאו מעבדות הזו, והם מחויבים לנוח ביום השבת, להכיר את מי שאמר והיה עולם כל השבת. צריך לזכור, אומר השם עלינו, ואתם עדיי, אתם העדים שמעידים שאני בראתי את העולם בשישה ימים בשביעי שבת. שואלים את היהודי, למה אתה שובת? אני מעיד שהבורא בראת העולם בשישה ימים בשביעי שבת, לכן אני שובת. הוא שבת, גם אני שובת. מה אני עושה בזה? מעיד שיש בורא לעולם שברא בשישה ימים בשביעי שבת. אז זאת אומרת, בפרט שספר בת עין מוסיף ששבת היא מרמזת למלכות וגם מרמזת לקדושה, מה לגוי למלכות עולם ומה לגוי לקדושת השבת? לכן גוי שהוא מדמה את עצמו כמלך כאילו יש לו חלק בקדושה העליונה, אחד דינו להמית. אסור לו להתדמות. אתה נאמר עליך כמו שהיה על כל העולם, יום בלילה לא ישבוטו, אין מנוחה. אסור לך להמציא דת. הם העתיקו מאיתנו עד לפני שהם המציאו את הדתות שלהם. כל העולם עבד, חוץ מהיהודים, כל העולם עבד 7 ימים בשבוע. ויש עוד עומק נפלא, השבת הקדושה היא הגנה על עם ישראל מ-70 אומות העולם. ולכן אנחנו מקדשים על היין שהוא בגימטריה 70. קידוש, למי שלא יודע מה זה קדושה, קדושה זה פרישות, לפרוש. אדם קדוש זה אדם פרוש. ממה הוא פרוש? מתאוות העולם. פרוש, זה נקרא קדוש. קדושה זה פרישות. אז אנחנו, יש לנו הגנה גדולה מאוד. השבת היא הגנה. ולכן אנחנו מקדשים
על היין. אנחנו פורשים מ-70 אומות העולם. הן עם לבדד, ישכון ובגויים לא יתחשב. אנחנו לא בחשבון של ה-70. אנחנו לבדד. אבל אם אנחנו אומרים שאנחנו תרבות המערב, כאילו אנחנו לומדים מעשיו, והוא התרבות, ואנחנו לומדים ממנו, אז אנחנו כמו עשיו. אז איך אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יעזור לך? אם אתה אומר, אני עזוב אותי מהתורה שלך, אני מתאים לי תרבות המערב. נו? כל התוכניות בתם בלוויזיה, זה עתק של תרבות המערב. כל הביגוד של היהודים, כמו תרבות המערב. כמעט כל ההנהגה של היהודים היום, למעט אלה ששומרי תורה ומצוות באמת, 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 על פי התורה בלבד, הכל זה תרבות המערב. זה בעיה, אתה רוצה להיות כמו עשיו? תסתדר איתו. ולכן בדיברה הרביעית במצוות השבת, דווקא משם מתחיל השינוי. שלוש דיברות ראשונות אותו דבר, בלוחות ראשונים ושניים. רק דיברה רביעית שהיא על השבת, שם מתחיל השינוי בין לוחות ראשונים שנאמרו לכל העולם, לבין הלוחות השניים שניתנו רק לעם ישראל. כי הדיברה הזו, שמור את יום השבת לקדשו, היא המבדילה בינינו לבין כל העולם כולו. הנה עכשיו, פעם ראשונה שמעתם שיש הבדלים בין דיברות ראשונות לשניות, והסיבה היא שראשונות היו לכל העולם, והשניות רק לישראל. והשינויים מלמדים על מעלת עם ישראל ביותר מאשר אומות העולם. ולכן בקידוש אנחנו מבדילים בינינו לבינם, ואנחנו באמצע חוצצים בין 35 ל-35 תיבות של ישמעאל ועשיו כנגד יום שישי ויום ראשון, תוספת שבת, ואנחנו מברכים על היין שהוא בעצמו עניין של 70, ומקדשים ונפרשים מכל אומות העולם, ובזה אנחנו זוכים להיות עם הנצח בניו של הקדוש ברוך הוא, ומגיע לנו להיגאל בזכות זה במהרה בימינו, אמן ואמן. אם יש שאלות, בבקשה. תן לו בבקשה פה. אם אתה יכול לעמוד, תודה. שלום הרב. שלום. אני משתדל כל הזמן שאני באזור, כשהרב מגיע אז אני משתדל להגיע ולהיות מהראשונים. גם אני משתדל להגיע כשאתה מגיע. כן. אומרים, אנחנו עכשיו מדברים על תקופת המשיח, ונשאלתי כמה פעמים שאלה, ואני גם מתלבט בה, ושאלתי רבנים, והם מאוד זהירים לענות לי, ואם אנחנו עכשיו צריכים לקבל פני משיח, רציתי לדעת אם אנחנו בדור חייו או בדור זכאי. בשני הדורות הוא יבוא. בין אם זה יהיה דור חייו, בין אם זה יהיה דור זכאי. אם זה יהיה בדור זכאי, אנחנו נקדים את ביאתו, ואז נקרא חישנה. ואז לא נצטרך לסבול את כל הצרות הקשות והאיומות שיהיו אם זה יהיה בעיתה. אם אנחנו לא נהיה ראויים ונהיה דור חייו, הוא גם יבוא. אבל אז זה יהיה חליע על חליע. זה ההבדל. אז לכן, אנחנו בעזרת השם יתברך, יש לנו תוכנית עד ראש השנה שתתפרסם בקרוב. אנחנו רוצים להשלים את מה שהתחלנו, כמו שאומרים בגדול, מיליון בעלי תשובה, ואנחנו רוצים להביא עכשיו למצב שנשלים את כל היתרה ונסיים את הסיפור, כמו שאומרים, עד לגאולה השלמה.
אבל אם נצליח ונספיק לעשות את זה לפני שיהיה בעיתה, כולנו הרווחנו. אם אנחנו נתמהמה ונדשדש, אז השם ירחם, זה יהיה כמו שאתה יודע. כן. לעולם תחיה. כן, שאלה נוספת. פה הבחור בשחור, תן לו בבקשה. הרב, אני בזמן האחרון התחלתי לשמוע את הרב אברהם ברוך, ורציתי לשאול אם הוא רב אמת, ואם הוא באמת כאילו זה נכון מה שהוא אומר. אני לא יודע מה הוא אומר, אבל אני הבנתי שהוא צועק. אוקיי. זהו, אני לא יודע, אני לא יודע מה הוא אומר. תודה רבה. תהיה בריא, כן. כן, אפשר. איך מגיעים לשם? איך מגיעים? נו, זריז, זריז. כן. כן. שלום. ישר, קודם כל, ישר כוח גדול על זיכוי הרבים העצום. על החוכמה הגאונית בתורה ובכל התחומים ממש לרב כוחות מעל הטבע. זה ממש שקוף. גם עשייתי הדשמיה המיוחדת, היא רצון שתזכו לאורך שנים בבריאות הצלחה גדולה, להמשיך לזכות ולהגדיל תורה בעולם. אמן. באתי בבקשה לגבי תינוקת נכדתי, שלצערי הרב נולדה עם צוות מאוד מאוד קשה, שהרסה לה את הכבד. הילדה נמצאת 8 חודשים בשניידר, עברה ניתוח קשה. מה השם? רק שנייה רב, אם אפשר לסיים את המשפט רק. היא כרגע קבוע רופאים שהיא צריכה השתלת כבד דחופה, המדדים נמוכים, היא נמצאת בסכנת חיים, ומבקשים מהבן שלי שיתרום כבד, שאני ממש חרדה ודואגת, ומבקשת מהרב אם אפשר שישלח לבטל את הגזרה עם הזכויות של הרב. אני מאמינה שהשם יעשה נס גלוי בעזרת השם. מה השם? התינוקת יהודית בת הודיה שמחה. לחזור לאט. יהודית בת הודיה שמחה. יהודית בת הודיה, הודיה שמחה. שמחה. השם יציל אותה ויהפוך את הגזרה ממנה לסנואר. אמן. לפני שהוא יקבל את הכדור בראש. אמן. עכשיו המשפחה, כן, תלך לכותל המערבי. שלושה ימים רצופים, ולסיים את הספר תהילים מהתחלה עד הסוף כל יום, ולהגיד ביהי רצון בסוף את הבקשה. לא כמה אנשים שיגידו תהילים אחד, אלא כל אחד יגיד ספר שלם כל יום שלושה ימים רצוף. אפשר ללכת ביום, להישאר עד אחרי צאת הכוכבים ולהגיד עוד פעם, ובבוקר עוד פעם. זה נחשב 3 ימים, וזה עושה פלאות. אם אפשר לברך את הבן שלא יצטרך לתרום מהכבד שלו, יש לו עוד 3 קטנים בבית. מה זה קשור אליו? מבקשים ממנו לתרום לכבד. בסדר, אז מה? אנחנו עכשיו מטפלים בנושא, שלא יהיה בכלל בעיה. אמן. עכשיו, לגבי זה, תתייעצו עם אלחנן. אתה יודע מה לענות בזה? כן. זה אלחנן, תדברו איתו, הוא יכוון אתכם למה שצריך מבחינה רפואית על פי דעותיו. תודה. שאלה רבה. נוספת למעלה, אם יש, לפני שיורד המייקרופון. אין. נא להוריד את המייקרופון. שאלה פה למטה. כן, הנה פה, רגע, יגיע. מה השם? יזכה ל... אמן. כן. שאלה אחרונה. יש מישהו? ברכה, ברכה ליעקב.
אני מברך את כל הקהל שימלא השם משאלות לבכם לטובה מהרה. ואם לא ניפגש עד ראש השנה, כתיבה וחתימה טובה. ושמחת בימיך והיית שמח.